ואיך מדי יום במהלך שבוע הספר העברי אנחנו מציגים דמות מוכרת שמספרת על ספר שהשפיע על חייה יותר מכל. המציג היום הוא מנכ"ל נמל חיפה, מנדי זלצמן. הספר שהשפיע עליי בילדותי ושגדלתי לא מעט שנים לאורו הוא ספרו של ז'ול ורן, סביב העולם ב-80 יום. לפני כשבוע סיימתי ספר שהרי אני מבקש להמליץ בפניכם, הוא ספרה של רינה פרנק מיטרני, ג'ירפה לא עפה. רינה כבר על הכריכה כותבת שלמעשה את ההשראה לגיבורותיה היא קיבלה מקורס ארכיטקטורה ששעתה בו בשנתיים האחרונות, ולמעשה היא מודה שהיא לא טולסטוי ולא דוסטויבסקי, היא לא לוקחת כאן צבעים ומציירת דמות מהשראתה או מהגיגי ליבה ורוחה, אלא היא צלמת, אבל צלמת אמן. היא לוקחת דמויות מן החיים, מלבישה להם שמות שכבר מתחשק לקרוא אודותיהם כבר בשמן, האחת גאיה והשנייה מיקה, ולמעשה פורסת בפנינו יריעה מאוד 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 צבעונית, מעניינת ומרתקת, באשר לשיתוף גורל שמוליד לשיתוף עסקי, או ההפך ששיתוף עסקי מוליד לשיתוף גורל. היא לוקחת את הנושא הכי רחב של שיתוף גורל, והוא הזוגיות ודנה בו. היא לוקחת פנים נוספים של ממשקים בין אנשים, ובסופו של דבר מעוררת מחשבה רבה בקרב הקורא, ובעיקר אומרת לנו ומעודד אותנו להעיז, אם אין לנו השראה להמציא דמויות, ניתן להתבונן סביב, לראות דמויות, ובסופו של דבר לנסות לשרבט קצת. לא צריך לחלות את עיתותינו בקריאה מה שאחרים כתבו.